אחר צהריים טובים. אני פה היום שחקן מילואים. מי שהיה צריך לתת את ההרצאה הזאת זה אלוף ישראל זיו, שהיה ראש אגף המבצעים בתקופה שהובילה למלחמת לבנון השנייה. האלוף זיו נתקע בדרום סודן, באיזה מקום אחר באפריקה, אני לא יודע בדיוק איפה. ואתמול אודי הזניק אותי לתת את ההרצאה הזאת, ואני אשמח לתת אותה. אני טוען שעם ישראל לא הופתע, כמו שגבי אמר, ממלחמת לבנון השנייה. עם ישראל הוביל את עצמו למלחמת לבנון השנייה בעשור שלם של נסיגות והחלות ומדיניות מאוד ברורה, שבאופן בלתי נמנע הובילה למלחמת לבנון השנייה. ככל שאנחנו ניסינו להימנע מהמלחמה על ידי הבלגה, נסיגה, הכלה, עודדנו את חיזבאללה להתגרות התגרות נוספת, שבסוף לא הייתה לה ברירה והיא הובילה למלחמה. מקווה שאפשר להחליף את השקפי. אני אתן פה סקירה של האירועים שהובילו למלחמה, פעם אחת מהצד של חיזבאללה, פעם אחת מהצד הישראלי, ואחרי זה נראה איך הגענו ל-12 באוקטובר 2006. אז האיש המרכזי והארגון שמולו יצאנו למלחמה הוא חיזבאללה. חיזבאללה יצא ממלחמת האזרחים הלבנונית כארגון המיליציה היחידי שלא פורק, שם את אזור הביטחון הישראלי על הכוונת. עשינו שני מבצעים גדולים ב-93 ו-96 נגדו, פיתח את מערך הרקטות נגדנו והוביל את עצמו למלחמה באופן הבא. חיזבאללה הופך משחקן של ארגון טרור לשחקן דואלי, שהוא גם ארגון פוליטי והוא גם ארגון צבאי, ולאט לאט הופך את ההתנגדות בלשונו ואת הטרור בלשוננו לנושא לאומי לבנוני, והופך למפלגת התנגדות. בין 93 ל-96 חיזבאללה מתבסס כצבא גרילה איכותי. בפעם הראשונה שמדינת ישראל מתמודדת איתו בצורה מערכתית זה בענבי זעם, ובסופו מתחיל התהליך שנגמר ב-2006, שאנחנו מגיעים לחוקי משחק, שחיזבאללה הופך את חיילי צה"ל למטרה לגיטימית, יורה עליה מסביבה אזרחית, שכאשר צה"ל מגיב והיא נפגעת הוא יורה על הגליל, ומזה בעצם יוצר לאט לאט את ההרתעה. חיזבאללה ממקד את המאבק שלו במקום שיש לו לגיטימיות. המילה לגיטימיות מאוד מאוד חשובה, ויש לו לגיטימיות לפגוע בנוכחות הישראלית ברצועת הביטחון. חיזבאללה מבסס את ההרתעה שלו גם על ידי פיגועי חול. ב-94 הוא פוגע בשגרירות הישראלית בבואנוס איירס, ואחרי זה במרכז היהודי, ובעצם מעצב את עצמו כארגון שיכול להגיד למדינת ישראל שיש לה מגבלות מאוד מאוד חמורות בהתמודדות איתו. ב-2000 אנחנו נסוגים מלבנון, נגיע לזה מיד בקטע הישראלי, וחיזבאללה שואל את עצמו איזה לגיטימיות תהיה לו להמשך המאבק, והוא מוצא שלוש עילות. עילת חוות שבא, השטח של רמת הגולן, בצפון רמת הגולן, שהוא מנסה לייחס את העובדה שהשטח הזה לא פונה על ידי ישראל כחלק מלבנון, שהוא צריך עדיין לשחרר. עניין האסירים, לבנונים שבמשך השנים או ביצעו טרור או הגיעו לארץ בדרכים כאלה ואחרות, והוא צריך לשחרר אותם. וכשישראל חוזרת לטוס בשמי לבנון באוקטובר 2000, הוא גם מנסה לירות על המטוסים, יורה לכאורה נ"מ על המטוסים ופוגע בשטח מדינת ישראל. ויש לכם פה ציטוט מראש המועצה המבצעת של חיזבאללה שמסביר מהם העילות
שמאפשרות לו להמשיך להתמודד עם ישראל. אתם זוכרים את נאום קורא הקביש, נסראללה לוקח את זה לרמה האסטרטגית הגבוהה ביותר, ואומר יש לנו פה מדינה שלא תחזיק מעמד, כמו שהיא ברחה מדרום לבנון, אנחנו נמשיך למוטט את ישראל גם בשטחים הלכאורה לגיטימיים שלה. וקורא עוד דבר מאוד חשוב בשנת 2000, אסד האב הולך לעולמו, אסד האב החזיק את חיזבאללה כארגון פרוקסי שלו, הוא שלט בו, הייתה לו זכות וטו על חיזבאללה. זה מאוד חשוב שנבין אחרי זה את האסטרטגיה הישראלית, איך עובדים נגד חיזבאללה דרך הסורים, שיש להם זכות וטו על חיזבאללה. בו בזמן שנסראללה אצל אסד האב היה ממתין בחדר ההמתנה 4, 5, 6, 7 שעות ולפעמים לא מתקבל פנימה, אסד הבן רואה בנסראללה מודל, מעריך אותו, מעריץ אותו, ומאזן הכוחות משתנה. הסורים נהיים פחות חשובים, חיזבאללה ואיראן נהיים יותר חשובים בכל המערכת הצפונית הזו. האינתיפאדה השנייה, חיזבאללה מזהה גם את חוסר הרצון של ישראל לפתוח עוד חזית, זה מאפשר לו מרחב נוסף לפגוע בנו, אם לא בלבנון עצמה, דרך יחידה שהוא מקים לפגוע בישראל ולתמוך בטרור הפלסטיני שבאותו זמן משתולל באינתיפאדה השנייה. אירוע מצובה הוא דוגמה, חיזבאללה שולח מחבלים לתוך שטח ישראל, לא לשטחים האפורים של הר דוב. הביצוע הוא אמנם על ידי פלסטינים, אבל התכנון, הציוד והשליטה על ידי חיזבאללה, יש שם 6 הרוגים, 5 אזרחים וחייל, וישראל לא מגיבה. חיזבאללה זה עוזר מאוד להבין שישראל מרוסנת, מורתעת, ואפשר להמשיך ולהתגרות. מה שקורה ב-2003-2006 הוא מעניין. הוא מעניין כי הוא בצד שלנו מוביל למסקנות לא נכונות. יש נושאים שמחלישים את חיזבאללה ומרסנים אותו. קודם כל המלחמה בעיראק, העובדה שהאמריקאים אחרי ספטמבר 11 הכריזו על מלחמה בטרור העולמי, וברור שחיזבאללה הוא חלק מהאויבים האלה. חיזבאללה ואיראן הפטרונית שלו מאוד מודאגים כשהם רואים מה עושה ארצות הברית באפגניסטן ומה עושה ארצות הברית בעיראק, והם מבינים שהם יכולים להיות הבאים בתור, ולכן זה מרסן אותם מאוד. בספטמבר 2004, זה השורה התחתונה בשקף, גם מתקבלת החלטת מועצת הביטחון בלחץ צרפתי ואמריקאי שקוראת לפירוק כל המיליציות בלבנון, החלטה 1559. חיזבאללה מאוד לא אוהב את ההחלטה הזו, חיזבאללה מאשים את ראש ממשלת לבנון חרירי בזה שהוא בישל אותה ביחד עם הצרפתים והאמריקאים, וחורץ בעצם את דינו ומייצר פיגוע שבו חרירי נהרג. אבל זה מראה לכם כמה חיזבאללה באותו זמן מודאג. יש גם עסקה נוספת של השבת גופות של 3 חטופי 2000 ואלחנן טננבאום, שגם היא מבהירה לחיזבאללה שבלחצים המתאימים ישראל היא לחיצה, ישראל, אפשר להוציא הישגים מישראל וכדאי להמשיך לחטוף, כי זה דרך להשיג הישגים. בעסקת טננבאום היה שלב ב', שלב ב' היה אמור לשחרר את קונטר שלא שוחרר תמורת אינפורמציה אמינה על גורלו של רון ארד. חיזבאללה לא נותן את האינפורמציה הזאת, מורח איזה מריחה, ואז הוא לא מקבל את קונטר, ובעצם מחליט שאת קונטר הוא ישיג בחטיפה הבאה, לאור העובדה שהוא מנתח שעד עכשיו החטיפות הצליחו לו. ב-2005 נרצח חרירי, על זה דיברתי, העולם דואג להוציא את סוריה מלבנון, זה גם אירוע מאוד חשוב. מהפכת הארזים, זרם 14 במרץ, נתמך על ידי המערב, על ידי צרפת וארצות הברית, ו
ונראה שחיזבאללה נחלש ועולים הכוחות הפרו-מערביים בלבנון. האירוע הזה נותן הרגשה בישראל, ואני תכף אגיע לצד הישראלי, שהעניינים מתפתחים לצד הנכון. חיזבאללה נחלש, הסורים עוזבים. מה שקורה בפועל זה בדיוק הפוך. חיזבאללה מתחזק, מקבל נשק בלי הגבלה מבשאר, בניגוד לאסד האב שנתן לו רקטות ל-20 קילומטר ולא יותר. התחיל לקבל רקטות ל-40 קילומטר, ואחרי זה רקטות בינוניות ל-70 קילומטר, ורקטות איראניות, וטילי חוף ים, ומזלטים ומלטים, וטילים שמגיעים לתל אביב, וכל זה קורה תחת איזושהי הרגשה בארץ שחיזבאללה נחלש. ב-2005 אנחנו רואים ביטוי אופרטיבי להבנה האסטרטגית של חיזבאללה, שהוא יכול לפעול כנגד ישראל, כי ישראל מרוסנת ומורתעת. אנחנו רואים, תשכח מזה. אנחנו רואים ניסיונות חטיפה בהר דוב, ברג'ה, ודי ברור שהכתובת הזאת היא על הקיר. הצד הישראלי הוא בעצם תמונת מראה. תמונת מראה. אני אעבור יותר זריז. הנסיגה מלבנון. שנת 2000, מהלך חד צדדי, אפשר ללכת לארבע אמהות, אפשר ללכת לתאונת המסוקים, ההתחייבות של ברק בבחירות לצאת בהסכם, אין הסכם, הוא יוצא חד צדדית, ישראל בעצם בורחת מדרום לבנון, מפקירה בעל ברית את צדל, ובעצם שוחקת את ההרתעה שלה כמעט לאפס. התחייבות ראש הממשלה היא נעתי לגבול בינלאומי, לגיטימי, ולכן נגיב בעוצמה ונחישות, ולחיזבאללה לא תהיה לגיטימיות לתקוף אותנו. מה שקורה בשנת, באוקטובר 2000, אירוע חטיפה אחרי הנסיגה, כישלון התפיסה של הלגיטימיות לתגובה, ישראל לא מגיבה, וההרתעה הישראלית נשחקת. ולכן חיזבאללה לומד היטב שישראל מאיימת ולא מבצעת, לא רוצה לפתוח חזית שנייה, והוא יביא את קונטר שהוא לא קיבל אותו בעסקת טננבאום על ידי חטיפה נוספת. מדינת ישראל מבינה שהוא הולך לחטוף, המדיניות היא פחות או יותר לא לתת לו לעשות את זה, שלא יהיו לו מטרות על הגבול, אבל אנחנו פחות או יותר לא מאבדים רק את רצועת הביטחון, לא רק את ההרתעה שלנו, אלא גם את הריבונות שלנו על שטח ישראל. זה בעצם מה שקרה. אני נותן פה ציטוט מדיון שהיה לפני תקיפת הדחיה. גבי, תפסיק. פשוט תפסיק. מה אתה רוצה? אני רוצה את ה-10 דקות שאני צריך לגמור את ההרצאה. אני רוצה לתת בקצרה 12 נקודות שאיתם הגענו ל-2006. כל נקודה תקבל דקה ואז אני אסיים. אמרתי, מדינת ישראל מורתעת על ידי חיזבאללה. אין לה יכולת להתגונן מרקטו. כיפת ברזל לא הייתה אז. יש ידיעה שזה הפעם לא רק קריית שמונה. ידענו שזה יגיע הרבה יותר רחוק. היה חשש שהשגרירויות יעופו, ולכן צריך מאוד להיזהר. הייתה איזו הרגשה שיש לחיזבאללה איזה נשק אסטרטגי. הרעיון שהמלחמה תהיה רק בגבול אחד הוא איזשהו לוקסוס שלא לא הנחה אותנו אז, ולא צריך להנחות אותנו היום. והמוסכמה והקונצנזוס במדינת ישראל מקיר לקיר היה שלא רוצים לחזור לבוץ הלבנוני. זאת הייתה התפיסה בצבא, זאת הייתה התפיסה בחברה.
לבנון היא צלקת עמוקה עוד לפני 2006, 18 שנים קשות של לחימה נגד גרילה איכותית. הפיקוד הבכיר של צה"ל מכיר את חיזבאללה היטב, והבנה שכניסה עם כוחות קרקעיים ללבנון, המחיר שלה גבוה והישגיה לא ברורי. ואין סיבה לחזור ללבנון. את זה אני אעבור. תפיסת הביטחון לא הכי מתאימה. תפיסת הפעלה בצה"ל לא ברורה עד הסוף. אני לא מהמעריצים הגדולים של ועדת וינוגרד, אבל יש כמה קטעים שהם נכונים. בצבא הייתה אי בהירות איך הולכים להפעיל אותו בתפיסת הפעלה. תפיסת ההכלה, דיברתי עליה. הייתה הנחה שאין לגיטימיות לחיזבאללה לפעול, והוא מורתע מכוחו של ישראל בו בזמן שהמצב בפועל היה הפוך. התפיסה הייתה שהרקטות יחלידו, זה ציטוט של מי שהיה אז רמטכ"ל, לפני דן חלוץ, וזה התבסס על העובדה שראו את התהליכים של יציאת הסורים, החלטה 1559, המגבלות על פעילות של חיזבאללה, והייתה הרגשה שחיזבאללה התפרק מעצמו. צה"ל היה עסוק בזירה הפלסטינית. בזירה הפלסטינית, צבא שמתעסק בזירה הפלסטינית לא מוכן למלחמה במסגרת חטיבתית ואוגדתית בלבנון. בפלסטין עושים מעצרים, מסכלים במחסומים, מתפעלים במסגרות מאוד קטנות, המודיעין הוא טוב מאוד, יש זמן, אם לא נעצור אותם הערב, נעצור אותם מחר, הלוגיסטיקה של החיילים זמינה וטובה ואיכותית, וצה"ל לא התאמן בשנים 2004-2005, מקיצוצי תקציב. והייתה איזו הנחה שאם הוא פעיל ביהודה ושומרון והוא עושה פעילות מבצעית, החיילים עשו 11 חודש פעילות מבצעית, ועוד חודש הם נחו והתארגנו. לא התאמנו, צריך לדעת את זה. ככה הגענו ללבנון. לא הייתה לנו תפיסת מנופים עדכנית. הרבה מאוד שנים התפיסה הייתה חיזבאללה פרוקסי של סוריה, נרביץ לסורים על הראש והם יעצרו את חיזבאללה. ברגע שהסורים יצאו מלבנון, המנוף הזה הלך לאיבוד. לכאורה נוצר מנוף חדש. חיזבאללה ולבנון התקרבו להיות אותו דבר. אבל ההנחה הזאת שהייתה מאוד חזקה בצבא, לא בוררה מספיק עם הדרג המדיני. ושהגענו לרגע האמת, הדרג המדיני אמר, אל תיגעו בלבנון. כתוצאה מלחץ בינלאומי, אין זמן להיכנס לזה למה, אבל בעצם נשארנו בלי מנופים, כשאנחנו צריכים ללכת ישיר על חיזבאללה, שזה המהלך היותר קשה. תוכניות אופרטיביות לא היו מוכנות עד הסוף, לא הייתה מענה לחטיפה שבעיניי הייתה ודאית. החל מראג'ר 2005, חטיפה שנכשלה בזכות פעילות מבצעית נכונה של הכוח שהיה בראג'ר, הייתה התראה אסטרטגית שהולכת להיות חטיפה, לא היה אפשר לתת לאור המודיעין שהיה באותו זמן התראה טקטית שתגיד בשעה הזאת במקום הזה תהיה חטיפה, ולכן הייתה דוקטרינה של אפס מטרות, אבל בסוף היה ברור שהיא לא תצליח והחטיפה תצליח. לא יושמו לקחים מאירוע החטיפה בשנת 2000. תהליך הלמידה בתוך הצבא והצבא מול הדרג המדיני היה לקוי. ממד הזמן, הייתה הרגשה שממד הזמן פועל לטובתנו. אנחנו עם כוח הרבה יותר גדול, עם יכולת נשימה יותר גבוהה, עם הרבה יותר חימוש. ככל שהזמן יעבור, ארגון קטן כמו חיזבאללה בסוף יגיע לנקודת שבירה. זה לא היה המצב. אסימטריה, לא רק באמל"ח ובסד"כ, וזה, אם אני צריך להציג לכם שקף אחד היום, זה השקף הכי חשוב. יש אסימטריה בינינו לבין חיזבאללה ביכולת לספוג. מדינת ישראל הרבה יותר רגישה, חיזבאללה עם מאות הרוגים ועדיין החזיק מעמד. יש אסימטריה בכללי הלחימה, אנחנו משתדלים לפגוע רק במי שהוא לוחם, במי שיורה עלינו,
יש כמובן נזק סביבתי, אבל לא זו המטרה. חיזבאללה יורה בכוונה תחילה לאזורים אזרחיים. יש אסימטריה בציפיות שהוחמרה בישראל כתוצאה מהתבטאויות של הדרג המדיני בשבוע הראשון, שנתנו הרגשה שפה הולכים לנתץ את חיזבאללה לגזרים, ויש אסימטריה במושג הניצחון. תראו, בסוף שלוקחים את התוצאות של המלחמה במונחים כמותיים, פיזיקליים, חיזבאללה לא כבש סנטימטר מרובע משטח ישראל, כוחות ישראל היו בתוך צהל, לחיזבאללה היו מאות הרוגים, אם לא יותר מאלף, זה יותר ממה שהיו לנו. חיזבאללה התמוטט לו הרובע המרכזי של הדחיה, תסתחשבו על המגדל הזריאלי וכל האזור עד רחוב אבן גבירול, כולו על הרצפה, ובכל זאת חיזבאללה בסוף האירוע הזה הכריז ניצחון אלוהי, ואנחנו הקמנו ועדת חקירה. אז יש פה אסימטריה שכמעט בלתי אפשרי לטפל בה. שורה תחתונה של ההרצאה, ישראל מביאה על עצמה את המלחמה הזאת בגלל שהיא מרסנת את עצמה הרבה יותר מדי זמן, ונותנת לחיזבאללה כל הזמן להרגיש שהוא יכול לדחוף עוד קצת. ישראל מורתעת, וההסלמה הייתה חייבת להתרגש. היא הייתה כתובה על הקיר, ולא היינו מוכנים אליה מספיק טוב כפי שהיינו צריכים להיות מוכנים. זהו, הלקח בעיניי הוא איך אנחנו היום ב-2016 מוכנים יותר טוב ומגיעים לאירוע שאם הוא יקרה אז הוא יכול לקרות בעזה, הוא יכול לקרות בלבנון, הוא יכול לקרות במקום אחר. מגיעים יותר טוב מאיך שהגענו ל-2006, על זה אני אדבר בסיכום אם יישאר לי זמן.